בוקר טוב, שרלה. בוקר אור ליאור. שוב ירדנו לערבות הבוס, נכון? כן. לאזור הכפרי, לאזור הכפרי. כן. ומתחילים עוד בוקר, ומאחלים לעצמנו שיהיה בהצלחה. בהצלחה רבה. הציוד שאני לוקח איתי הפעם, תראו איזה ציוד מיוחד במינו ונדיר. תראו. כיסא של כתר, יש לי אותו כבר כמה שנים. אל תשאלו כמה הוא עלה לי, כי קיבלתי אותו, אז אין לי מושג. יש לי פה מקל בוס 4 מטר, 40 שקל בחנות, בלחץ. עם, דרך אגב, דדה, כן, דדה קשר לי את החוט. נכון או לא? שרה, נכון או לא? דדה קשר לי את החוט. ומה שתמיד אנחנו מזלזלים, ולפעמים מאבדים דגים, זה את הרשת. רשת הרמה. לא הייתי מגדיר אותה כמקצועית, יש כמה פאקים. אז יאללה, נלך לדוג? נלך לדוג. יאללה, בהצלחה. בהצלחה. הנה, הנה, איך שאני שם אוכלים, שרלה. הנה. או-הו, יואו, גדול, משך אותי. ראית? תקשיבי, אישר לי את החוט לשם. יש. חתן. שרה, מושט. מושט. כן. מושתי, אופה. שלום לך, אדון מושט. להתראות. יש דג. אופה. קרפי. כן. 7,300. כן, כן, זה לא טוב, אני רוצה 7,200. ביי מותק, אופה. ביי ביי. הנה עוד אכילה. היה לי עכשיו אכילה לא רעה בכלל. בוא נראה, לאיפה זה מתקדם, הנה. תן לו קצת ביטחון. ונביא אותו. יש. כן. עוד קרפי. זה כבר 6,800. איזה יופי. גן עדן, חברימוס. גן עדן. קטנים, אני יודע, אבל אקשן. אוכלים, יש שקיעה, המצוף לוקח הצידה. בשביל זה באתי. אם יבוא גדול, זה בונוס. אדיוס! ביי ביי. אהלן. לא מזמן התראינו, חזרנו שוב. זוועת אלוהים. לא זוועת אלוהים, אני לא מגדיר את זה זוועת אלוהים. היה חלש, אדגווה חלש. כך אומרים בתחזית על הגלים. גלי אדגווה גלי? חלש. חלש, אדגווה חלש. כן. שרה הוציאה שני ספמנונים, כמה קרפיונים, אני הוצאתי איזה 2-3 קרפיונים, לא גדולים. לא מתייאשים. ממשיכים הלאה. מחפשים נקודות. ממשיכים הלאה. אז נעדכן, חברים מוס. ביי. בוקר טוב לכם, הגענו לנקודה השנייה. בוקר טוב. מזהים את הבחור? לא, הם לא רואים אותי. מזהים אותו. זה ולרי היקר, יש לו אחלה ערוץ ביוטיוב. יהיה לכם קישור פה למעלה אחר כך. בחור זהב טהור, עובד בדקטלון, אחלה ציוד. במיוחד הדמויים של קפרלן. 3 גרם, מי שאוהב לדוג בירדן ולז'רז'ר ולא להוציא הרבה כסף על דמויים, קפרלן, 3 גרם. 3 גרם? כמה? 3, 2.5. 2.7 יש בזה, לא חשוב. אז אנחנו בנקודה השנייה ושיהיה לנו בהצלחה. בהצלחה. אכל יפה עכשיו. בוא נראה אם נשאר לי אוכל בכלל. בואי תראי לי אותו, בואי. בואי הנה מיד. מיד לבוא לפה. בבקשה, תביא לי לראות אותו. לא תדאג, אתה תירס. איזה יופי. רגע, שלא ירתים לי את המצלמה פה. רגע, חכי. חכי אותי דגי, אני והוא. רגע, אני אתפוס מפסיח. הופה, שרה, לא. איזה דג יפה. כן, ממש. כל הכבוד, שרה, לא. תודה רבה. יואו, עם איזה קרס. הגדולה. נפלצתי. אוי, אוי, הקרס של האינטיאסים. איזה חתיכה יפה כבר. זה כבר חמוד. זה כבר
כבר חמוד. כן, כן, כן. ביי ביי. הנה. הופה! הופה! רע לי שטוב לי, ולרי! איזה מושט יפה! איזה מושט יפה! ממש יפה! שרה, אני לא אגלה לך איפה תפסתי אותו. שרה, בסדר, ברשותך. גם לא ראיתי. כן. הופה, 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 הופה. אני לא אגלה לכם איפה הבאתי אותו. יש נקודה סודית. ביי מותק. טוב חברים, הסתיים עוד יום. עוד יום. דייג מאוד קשה, מאוד קשה. זה רק ממחיש לכל מי ששאל ואמר שאנחנו תופסים כל הזמן וקל לנו. זה לא נכון חברים. דייג זה הרבה עבודה קשה, הרבה אכזבות. אבל שבאות התוצאות, הסיפוק גדול. נכון. אז הפעם חווינו יום חלש, זה קורה. העיקר שנפגשנו, חגגנו ביחד, נכון? נכון. נהננו ביחד, הכרנו מקומות חדשים. פעם הבאה נפתיע לטובה. אדיוס אמיגוס. להתראות. ביי ביי. ביי ביי.